הערב בחדשות בזמן, למה מעירים את האנשים באמצע הלילה, ולמה תוקעים בשופר? כל מה שרצית לשאול על ראש השנה, ולא רצית לדעת. חדשות בזמן במהדורה מיוחדת. והערב ראש השנה. מגיש המהדורה ססי בר סמכה. ערב טוב לכם ושלום רב. כידוע אנחנו בחודש אלול, חודש הרחמים והסליחות, וראש השנה הבא עלינו לטובה, ממש בפתח. שמעוני שלנו הצטרף לסבא ישעיהו בירושלים לסליחות של חודש אלול. שמעוני! ברקוביץ', להתעורר. הגיע הזמן להתפלל סליחות. קדימה, ברקוביץ'. ססי, לילה טוב. כמו שאתה רואה, אני מתלווה לסבא ישעיהו בזמן שהוא עובר דלת הוא מאיר את המתפללים לסליחות. אני חייב לציין שזה רגע מאוד מרגש, יש בזה אפילו משהו קסום, ואני לא רוצה להפריע לקסם הזה לקרות, אז אנחנו פשוט נמשיך עם סבא ישעיהו. מועלם, בוקר טוב. מועלם, להתעורר. שלא תגיד שאחרי זה לא הערתי אותך. קדימה, מועלם. סבא ישעיהו, למה בעצם צריכים סליחות? ככה אנחנו מבקשים סליחה מהשם על כל מיני דברים שעשינו במשך כל השנה. אז זה כמו לחזור בתשובה כזה. כן, בוודאי. מתחרטים על העבר, מבקשים סליחה ושבעזרת השם התפילות יתקבלו. ישראלי, אתה החזן, תקום, נו, קדימה. סבא ישעיהו, כמה זמן זה סליחות? זה תלוי. אם ישראלי זה החזן, אנחנו תוך שעה כבר מחוץ לבית כנסת. אבל אם זה צימרמן, זה לפחות 6.5 שעות, לפחות. סליחות, מועלם. 6.5 שעות. אני התכוונתי לשאול כמה ימים. כלומר, כמה לילות. אני לא הבנתי את השם. תראה, בעיקרון זה 40 יום. מראש חודש אלול יום כיפור עד ליום כיפור זה 40 יום. אבל יש כאלה שעושים את התפילות בשבוע של ראש השנה. אז זה תלוי, זה מנהגים. וכל אחד והמסורת שלו. זה מה שיפה בעם ישראל. טוב, עם קדוש, עם בוא קדוש. ניכנס לבית הכנסת. אתה יודע מה? עוד שנייה, אני צריך פה רק רגע להתעכב. בסדר גמור. תיכנס. מחכה. שהתפילות יתקבלו. אמן. חמודי, מה אתה עושה בשעה כל כך מאוחרת בלילה וככה פה ברחוב על המדרגה? באתי לסליחות עם אבא שלי. איזה ילד צדיק. כל הכבוד. לא רוצה, לא כל הכבוד בכלל. למה יינגלה מתוק אלה? מה קרה? למה אתה כזה עצוב? עוד מעט צריך להיכנס לתפילה. ישעיהו, אני בטוח שאבא כועס עליי נורא. כועס? למה שיכעס? אני בטוח שהוא דווקא לא כועס. למה אתה חושב שילד כזה מתוק יכול להיות כזה עצוב? אני אגיד לך למה? כן? כי אני חושב שאבא לא יסלח. אבא לא יסלח? למה אתה חושב שאבא לא אוהב אותך חס וחלילה? אחרי שנתנהגתי כמו שהתנהגתי, אני אפילו לא הייתי סולח לעצמי אם אני הייתי עצמי. אתה יודע מה אתה מזכיר לי? עכשיו בזכותך אני נזכר בסיפור העצוב על המלך מנשה. שמעת? מלך מנשה? מי זה מלך מנשה? על איזה ארץ הוא מלך? על איזה ארץ? הוא היה מלך יהודה. כאן, בארץ ישראל, ארץ הקודש. תקשיב לי טוב. נו, אז מה קרה איתו? אוי, זה סיפור, אוי, רק שנייה, סבא התיישב. לפני הרבה שנים, הרבה מאוד שנים, אפילו אני לא נולדתי. כן, היה מלך מנשה. ירד חמאזה! ילך מבעלך! היי! יובב, מה מתוכנן לי היום? טקס ההמלכה שלך. כן, אבל קודם כל תביא את הפסל לפה עכשיו. פסל? פסל? בבית המקדש? יואש! תכניס את הפסל לפני שאני עושה אותך
פסל! זה יובב המלך. אתה לא תגיד לי מה! ונו כבר, יאללה! כן, מנשה, אני מציע שכדאי שנזדרז ונתחיל את כל מה ש... איך קראת לי? מנשה, חבר שלך, אה? לא, סליחה, התכוונתי, אדוני המלך. כן. רק אם אפשר, למרות שהוא עדיין לא מלך באופן רשמי. המנהל, השמן מתקרר. אנחנו נגמור עם זה מתי שאני קובע, מתי שאני אומר, מתי שאני חושב, מתי שאני נראה! אתה רוצה שאני אעשה לך חורים באוזניים כמו אתמול? לא. צעקות עד לשמיים? לא. לא, חבל? לא, חבל מאוד. זה פשוט סיוט מה שקורה פה, אני לא יודע איך אנחנו... שהוא לא ישמע אותך. האחרון שזירז אותו תלוי על העץ עד היום בחוץ. כן, אני לא יודע איך לשרוד את זה, כן? בוא נהיה אופטימיים וניקח בחשבון שלא נשרוד את זה. אדוני המלך, בבקשה, אם אפשר... טוב, טוב. אני עכשיו חושב איפה בדיוק אני שם את הפסל, שתוק רגע. פשוט, בלי זה לא תוכל להיות מלך. המנהל, השמן מתקרר. אתה פשוט היורש של ממלכת יהודה. מה אתה אומר? כן. אני צריך אותך, באמת אותך, שתגיד לי את זה. מה אתה אומר? אני רק אומר שאנחנו צריכים למשוך אותך בשמן, לא אמרתי שום דבר נוסף. אכלנו אותה. אדוני המלך, השמן פשוט מתקרר. בלי המלך אנחנו לא יכולים למשוך את השמן, את המלך. אולי כדאי שנזדרז, כי אנחנו כבר שבוע מנסה. למה לרוב? אנחנו עוד נחזור לשמעוני ולסליחות המרגשות, אך לפני זה אני רוצה רגע לפנות ליואב קוף. שלום לך. מלך מים, דבור ב... ססי, למה אתה לא דופק בדלת? מה שלומך? תודה יואב, ברוך השם, שנה טובה לך. איזה יופי, ססי, כל הכבוד לך, שנה טובה גם לך. ממש יפה מצדך ככה לאחל על התחילה של השנה, שנה טובה. אנחנו עובדים יחד כל השנה וחשבתי לאחל לך... רגע, אני רואה שמאחוריך יש זירת אירוע. כן, זה זירה... איזה ראייה מיוחדת יש לך, אתה ססי, באמת, אתה מפחיד בדקויות, אתה. אתה צריך להיות בראש, אתה. דווקא לא קטן, אפשר לראות את זה מיד. בכל מקרה, נשמח אם תספר לנו מה קרה בתחנה. אז ככה, אנחנו בתחנה שלנו רצינו, לא יודע כל כך, זה נראה לי כמו אחד האירועים הפליליים שנראו בפשע בישראל אי פעם, בכל הפעמים שרק ראינו את האירועים של הפשע. אני, כשנכנסתי לתחנה, ראיתי סולחן חשוב עם כל מיני צלחות ודברים שאוכלים. עד פה, זה נראה כמו סולחן שעושים בחג. אבל השלט סימנים שהיה עליו יחסיד אותי. ישר הבנתי שמדובר בראייה פלילית חשובה, אז אני ישר, בלי לחשוב פעמיים, סימנתי את הכל בסרט. יש שם במקרה תמרים, רימון ותפוח? בול, בדיוק. איך ידעת אתה? יש שם צנצנת דבש, ראש של דג? וואי, עליי, מה זה? ססי, מה זה, אתה רוצה להיות בלש אצלנו? זה ממש מדויק מה שאתה אמרת, איך אתה ידעת את זה? אתה יכול להוריד את הסימון, יואב. אלו סימני החג של ראש השנה. מה סימני ראש השנה? על מה אתה מדבר אתה? סימני ראש השנה. כן, סימנים שמברכים עליהם, והם מסמלים לנו דברים שהיינו רוצים שיקרו לנו כל השנה. לדוגמה, שנהיה לראש ולא לזנב. בגלל זה, ראש של דג. סיובי, בואי, ססי, זה... רגע, הכנסת בו לאיזה רגע אחד, אני רוצה בשביל להבין, רגע. אז בשביל מה הצנצנת של הדבש, שאנחנו נעוף כמו דבורים, זה בא עם התפוח. שתהיה לנו שנה מתוקה. זה יפה, אתה חושב על זה פעמיים, זה יפה. עוד מעט אתה תגיד לי שהרימון זה בגלל סימנים שאנחנו נהיה מלאים בגרעינים, אה? בדיוק, שנהיה מלאים במצוות כמו הרימון. וואי, איזה יופי, זה מדהים הסימנים האלה של החג. רגע, תגיד לי ססי, עלה לי עכשיו איזה רעיון בתעלה של העונה הימנית. עכשיו, אני יכול לשים סומר כדי לסמן שהשם ישמור עלינו כל השנה? בטח, רעיון מצוין. אתה יכול לשים כל מה שמסמל לך משהו שאתה רוצה לכל השנה. זה משהו טוב מאוד הדבר הזה של הסימנים, לא חשבתי על זה. אני הולך עכשיו להוריד את הסרט לפני שהמפקד יבוא. למה אם הוא יראה את הסרט, זה סימן
שהלך עליי. תודה רבה לך, אני חוזר מיד לשמעוני. שמעוני, אתה בסליחות? כן, ססי, אנחנו פה בבית הכנסת, הסליחות עוד מעט מסתיימות. חטאנו לפניך, חטא עלינו, חטאנו לפניך, חטא עלינו. ישעיהו, יש קסם באוויר, אני ממש מרגיש אותו, ממש. כן, גם אני לא ידעתי שהשיר הזה זה שייך לסליחות. כן, זה חלק מהסליחות, מהתפילות. זה כל כך מחבר, מרגש. לחבר מה? את עם ישראל. אנחנו ממליכים את בורא עולם הקדוש ברוך הוא עלינו, וכולם ביחד מאוחדים, עם סגולה לאבא שבשמיים, כמו בן לאבא זה. זה מרגש, זה מרגש. סבא ישעיהו, זה נכון שהשכינה פה איתנו עכשיו? בטח, מתוקי. ודאי שהשכינה כאן. חבל שמנשה המלך לא עשה סליחות. נהיה קצת קר, לא? תחזיק לי, גלה. רק שנייה. תרים למעלה, גבוה, עוד. לא חשוב. הכל מוכן? צ'פאצ'ה, נו ברוך השם, עשינו יסודות, הבטון רק צריך להתייבש שום להתייבש! תביאו את הפסל! רגע אחד, אתה בטוח שזה מה שאתה רוצה לעשות? לא, אני חושב שאני אשים אותך בפסל! לא, זה סתם בצחוק, מה אתה מדבר? בצחוק אני מדבר שטויות, אני לפעמים... אז קדימה, תביאו את הבעל הזבוב לפה! בסדר. לקרוא לזבוב לפה. לבעל הזבוב! ומה להגיד לו? שיעוף. כן. בעל זבוב, אם לומר לך את האמת, אדוני המלך, כל היציקה הזה בשביל זבוב? מילא תגיד לי, אריה, נמר, אנטילופה. אבל זבוב. כן. טוב, הזבוב, אני קורא להוא מהמנוף. ילד מתוק אלה. אולי אתה רוצה תפוח, לא אכלת שום דבר. תודה. או מתוקי, אני אספר לך. המלך מנשה, הוא היה כזה, הוא הכניס צלם של עבודה זרה, לתוך בית המקדש. וואי. לא פחות ולא יותר, הוא היה מוחק מספר התורה הקדושה את שם השם, ירחם השם. ואתה לא מבין, ילד מתוקי, כמה הרג, כמה אנשים הוא הרג. אבל זה נורא עצוב, למה הוא עשה את זה? למה? נו, אתה עכשיו קצת מתוקי מבין מה זה רשע? זה רשע. אני מנחש, ככה נראה לי מתוקי, שאתה, מותק, לא כזה רשע. מה פתאום? גם לא רוצה ממש להיזכר בזה כבר שוב, אז... אבא תמיד אוהב את הבן שלו. תזכור את זה, אבא אוהב אותך. לא צריך להתבייש. אני חושב שהוא כבר יודע מה אני עשיתי, ואני בטוח שאחרי מה שעשיתי הוא כבר לא יסלח לי, כי... פשוט נורא. אז אתה טועה. תקשיב טוב, מתוקי. אבא זה אבא. וכשבן מדבר לאבא, אז אבא תמיד מקשיב לו. בייחוד אם זה ילד חמוד כמוך. יש לי שאלה. אתה חושב, אינגלה מתוקי, שאפשר לסלוח למנשה על מה שהוא עשה? מה פתאום? אין סיכוי. מה, זה ממש לא רע מה שהוא עשה. אתה רוצה לשמוע מה עוד הוא עשה? בטח, הסיפור הזה נהיה ממש מותח, מרגע לרגע. מה הוא עוד עשה? אני מספר מיד את הכל. אנחנו עוברים לפרסומת אחת קצרה וחוזרים.
זה הזמן לבקש סליחה מחבר שפגענו, לשכן שהצבענו, לאחות הקטנה ששיגענו, מהמורים שבבית הספר, מסבא, מסבתא ובעיקר, והכי חשוב, סליחה מאמא ואבא. סליחות קטנות, סליחות גדולות, סליחות מכל הלב וסליחות דיגיטליות. סליחה. איתנו אלי קרן, נציג האיגוד האלים בעלי הקרניים, שלום לך. שלום לך סאסי. תגיד, אתה כבר חבר באיגוד? לא, חשבתי שזה רק לאיילים. לא, כל מי שיש לו קרניים כשרות לשופר יכול להצטרף. קרניים כשרות לשופר? כן, הרי אתה יודע שאת השופר עושים מקרניים. ומאיזה קרניים? שלנו. כבוד, אה? כן, בהחלט כבוד. הם אוספים אותנו ומנסרים את הקרניים שלנו בעדינות, ולוקחים את זה ועושים מזה שופר. כל השנה אנחנו מחכים לרגע הזה. זה לא מסוכן לנסר את הקרניים? מה פתאום? הן זומחות בחזרה. אגב, גם קרניים של כבשים כשרות לשופר. אתה בטוח שאתה לא רוצה שאני אשלח לך תפסים להירשם לאיגוד? לא. אני צריך את הקרניים לעבודה. זה חלק מהלוק שלי. טוב, אנחנו לא מכריחים. תגיד, הקרניים האלה שלכם, יש משהו מיוחד שדווקא לוקחים את הקרניים שלכם? בטח. קודם כל, אי אפשר לעשות שופר מקרניים של צבי. יש לנו חבר צבי שקוראים לו צביקה, או צביקוש. בכל מקרה, הוא רצה כמה פעמים להיכנס לאיגוד. אמרנו לו, צבי שבוש, אין לך קרניים של שופר. מה נרשום אותך? מה? אז אני מבין שחייבים קרניים חלולות כדי שיהיה שופר. קרניים שלכם לא חלולות. סאסי, אתה מתעסק בעניינים טכניים. עושים אותן חלולות. אני אומר לך שזו הזדמנות שלא תחזור. הירשם לאיגוד ותבטח את הקרניים שלך. אני לא יכול. אני חתום עליהן בחוזה. סאסי, אל תשים קרניך על קרן הצבי. אם הבנת את הכוונה שלי. הבנתי. אני מוותר. טוב, רק שתדע שמצווה אחת של שופר שווה יותר מכל המהדורות שתעשה פה. בכל זאת. בטוח? תודה אלי ויום טוב. שמעוני! הנה, תשמעו. מתרגש, אה? כן, כולנו מתרגשים. שופר זה פותח את השמיים. תגיד לי, זה לא קצת מוקדם מדי? הרי עוד כמה ימים רק, ראש השנה. יפה אמרת, אבל במהלך חודש אלול אנחנו מתאמנים ל100 תקיעות שנשמע בבית הכנסת בראש השנה. לתקוע בשופר זה לא פשוט, וצריך להתאמן. אבל זה מרגש כל פעם מחדש. נכון. בכל פעם שיהודי שומע שופר, הלב נפתח והשמיים נפתחים, ביחד איתם, אה? אתה בסדר, מתוקי? כן, זה קורה לי כל פעם מחדש שאני... כל פעם שאני שומע את השופר, זה עושה לי כזה מין קסם מיוחד שאני לא יכול שלא להתרגש. בטח, זה יהודי שומע אתה מחובר. אתה מחובר לקדוש ברוך הוא. ושופר זה מה שעושה. זה מרומם את הלב, הצליל הזה, הנשמה מתחברת. אי אפשר להישאר אדיש לשופר. חבל מאוד שמנשה לא יתעורר כמו שאנחנו התעוררנו עכשיו מהשופר ברגע שהוא שמע את החצוצרות של האשורים בזמן המלחמה. איזה מלחמה? עם ישראל הפסיד במלחמה נגד אשור ושבו את המלך מנשה. את המלך מנשה? שבו! כן. מה אתם עושים? מה אתה עושה? תפסיק לזוז כל כך הרבה. מה, אתה דג? מי אתה? אני אסתור, סימה. סימה, תבדקי אם יש פה טורזיליה. בודקת. מה זה הסיר הזה? מה אני עושה פה ומה אתה עושה? מה זה הסיר הזה? מה זה הסיר הזה? זה לא סיר, זה ג'קוזי. מה, סיר? מה זה השאלות האלה? מה, אתה בחידון התנ"ך העולמי? טוב, סימה. סליחה, אני רוצה לדעת. למה אתה שם אותי פה בסיר? מה זאת אומרת למה אני שם אותך בסיר? סליחה, איך אתה אוכל בבית? מה אתה אוכל, תגיד? בשר? נו, איך אתה עושה את הבשר? בשולחן של המטבח? מה פתאום? בטח שלא. בתוך סיר! נו. מה אני? אתם הולכים לבשל אותי? נהיה פה באמת חם. בכלל לא עצם. רצינו לזלות אותך על האש, אבל אין תפוחי אדמה ואני מה זה אוהבת צ'יפס ליד הבשר, אז החלטנו שהבישול יהיה יותר טוב. ממי, אין בטרוזיליה, אז אולי אתה רוצה איזה נחש במקום? יאללה, תביא, בכיף. אוקיי, תזדרזי, זה מתחיל להתחמם פה. אני מנשה מלך יהודה. תקשיב לי טוב.
תוציא אותי מפה ועכשיו, זה ברור? אני מנשה מלך יהודה, מה אתה אומר? לא ידענו? בטח שידענו! חיפשנו דווקא אותך! אל תשכח שביהודה אתה מלך, פה אתה מנה עיקרית. הצילו. תראה אותו, למי בדיוק אתה צועק? כל מי שיבוא להציל אותך, גם אותו נכניס לסיר. הצילו! די, מספיק, אף אחד לא שומע אותך. מה, אתה חושב שיש איזה מלאכים שהצילו אותך? תמשיך לצעוק, אולי מישהו למעלה ישמע אותך, אולי. שם. בעל הזבוב, אני עבדתי אותך כל כך הרבה שנים, נתתי לך הכל, אני הרגתי כל מי שרציתי, הכל נתתי בשבילך. תוציא אותי מפה, בעל הזבוב, תוציא אותי אם אתה שומע. את שומעת? הוא מתפלל לזבוב? אתה מתפלל לזבוב? מה אתה רוצה שזבוב יוציא אותך? את זה אני צריך לראות. שים מה הוא אמר זבוב. זה איכסה, זה זבובים, זה לא אנושי לאכול אותם. מולך, אתה ודאי קיים, אתה שומע, אתה מבין אותי, מולך! תראה להם מי אתה, את הבן שלי אני נתתי בשבילך, תעזור לי עם כל הכוחות שבך, מולך! נו. שם למעלה, תסתכל. אולי מישהו ישמע, אולי תנסה את הציפור הזאת, תשמע לעין ברכה. הוא את העץ אנסה. אין לך ברשימה עוד איזה מישהו? סימון, תקראי לשכנים, נראה לי שתפסנו פה דג שווה. זה לא נשבר, אין לנו שכנים. רוחות האור, אני מתחנן, רוחות האור, אתן יקרות כל כך שמחתי עליכם, כל כך התייעצתי בכם, איפה הנשמות שהבאתי לכם, שהעליתי לכם, עזרו לי, למה אתן לא באות? תשמע, הוא מתפלל כל כך הרבה, וכל כך הרבה לילים שיש לי בעצמי חשק להוציא אותך מפה. לך כבר אין סיכוי, אתה. ונמצא איתנו צבי הדבר שמספר לנו שבדואר עובדים הרבה יותר קשה לקראת ראש השנה. שלום לך צבי. שלום לך ססי, מה העניינים? יש לך גלויה שתרגיש בעננים, מוסרים לך שנה טובה, נשיקות ודש, שואלים אותך מה קורה ומה מרגש. ממש הקפצנו אותך הדבר, בדקה האחרונה. אין דבר, יש לנו מבצע לכבוד ראש השנה, גלויה אחת קנית, שנייה במתנה, שתשלח לכל קרוביך, תן להם ברכה, מספיק עם אס-אמסים, זה מעצבן נורא. אוקיי, אני מתחיל להבין לאן זה הולך. ספר לנו בבקשה על המנהג הגלויות ששולחים ישראל זה לזה בראש השנה. עזוב אותך שטויות, עזוב אותך כרטיס, הדבר המזמר שווה לכל כיס, שלח גלויה עם שיר, עם מסר חיובי, זה טוב בשבילך, מרוויח בשבילי. זה באמת יפה מאוד, צבי הדבר. בטח יש הרבה יותר עבודה בזמן הזה של השנה. אותו הדבר, במקום גלויות, מכתבים. ססי היקר! צבי, די בבקשה. זה מאוד נחמד המכתב המזמר. גלויה מזמרת. בסדר. אני רק רציתי לשאול אותך על המנהג היפה הזה. אתה יכול לענות לי על זה? כן. בלי לשיר? אתה לא יכול בלי לשיר? תשיר, נו. תודה לך ססי שהסכמת שישיר ולתת שמחה ומצב רוח באוויר. שלח גלויה לחברך, אמור לו שנה טובה, ואולי אם ישתלם לו הוא ישלח גם לך. לה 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 לה. תודה רבה לך צבי הדבר. שמעוני. כן ססי, סליחה שאני לא כל כך איתך, פשוט יש פה סיפור. מה סיפור? אייטם. רגע, אז מה קרה עם מנשה בסוף? תשמע, אתה מתפלל כל כך הרבה לכל כך הרבה אלילים, שאני שוקל להוציא אותך בעצמי. ומוזר דווקא, אתם היהודים, יש לכם את אלוקי ישראל. באמת לא, מאוד מוזר. אלוקי ישראל? כמה שאתה צודק, אלוקי ישראל. האלוקים שאני מחקתי מהספרים הקדושים, שאני הכנסתי את הצלם בהיכל. אז אם אתה שם, אם אתה שם אלוקי ישראל, כמו שכולם אומרים, תדע לך שאם אתה לא עונה לי ולא מוציא אותי מפה, אז אתה בדיוק כמו כל האלילים האלה, ושלא תחשוב שאני לא מאמין, הכל יכול לקרות. אבל אם אתה מוציא אותי מפה, אם אתה מוציא אותי מפה, אני לא יודע איך, אבל אם תוציא אותי מפה, אני חוזר בתשובה, אני מבטיח, אני מוציא את הפסל מבית המקדש, ואני מודה שאתה הוא האלוקים האמיתי והיחיד. וואו, זה יפה. נגמר לי השום ואבקת המרק ואורז העטלפים בדיוק נזרק.
שם, אני במצב בוא נאמר שקצת חם, אני חייב עזרה, אני לבד בעולם, אולי אתה תצליח יותר מכולם, כי ניסיתי הכל וכלום לא הולך, ועל אף אחד אני כבר לא סומך. שמעת את המנה העיקרית מתפללת? מה את מתרגשת? מה את נבלת? תוציא אותי מהסיר, ואני בתמורה אאמין בך ויחזור בתשובה, אהפוך להיות יהודי וטוב וראוי, תוציא אותי לפני שיהיה צלוי, השם אם תציל את הרשע מכולם, אז ידעו שאתה מלך העולם. כל הזמן מדבר לעננים, אולי תגבירי את המבעירים. בעלי היקר, אמור לארוחה מדברת, כשהוסיף תפוחי האדמה, הכל יראה אחרת. אדם ענן! מה אתה עושה שם? שמעוני, ססי, אני חייב לפרוץ לשידור. כדי לספר לכם שרוח בלתי צפויה שבאה מכיוון מערב פשוט העיפה את מנשה מהסיר. לא צפינו את הרוח הזאת, לא ראינו אותה מגיעה. אני חושב שזו רוח שזימן הקדוש ברוך הוא כדי להעיף ולהציל את מנשה. עד כאן הדיווח. אבל רגע, סבא ישעיהו, איך אפשר היה לשמוע תפילה של רשע כזה בכלל? מה? נכון. איך אפשר לשמוע ובאמת המלאכים בשמיים? סירבו להעלות את התפילה. לא בגלל שהתפילה לא הייתה טובה, חלילה. בגלל שהוא ככה הכעיס את הקדוש ברוך הוא כל השנים, אז הם לא הסכימו. בטח, גם אני הייתי מלאך, אני חושב שאני גם הייתי חושב פעמיים אם להעביר בכלל לקדוש ברוך הוא תפילה של מישהו כזה רשע. לא מגיע לו בכלל שישמעו את התפילה שלו, בכלל לא מגיע. אני יכול להבין אותך, מתוק, אבל הקדוש ברוך הוא רחום, והוא חלום, ולכן הוא בעצמו, ללא עזרת המלאכים, קיבל את התפילה. לא בגלל שהתפילה של מנשה הייתה מיוחדת כדי לפתוח פתח לבעלי תשובה. קורבן, ראית את המנה העיקרית במקרה? ססי, שמעוני, אני חייב לזוז. סימה, מצאתי ארוחה טובה יותר. פסטאו, אני רעבה. אז מה קרה בסוף למנשה? מנשה חזר בתשובה שלמה, והקדוש ברוך הוא פשוט הציל אותו באורח נס. מה זה מלמד אותנו? שיש אבא בשמיים. נכון, זה ברור. אבל יש עוד משהו שאפשר ללמוד פה. מה? שתמיד אפשר להתחיל הכל מההתחלה. בגלל זה יש לנו את ראש השנה. לך הביתה, חמודי. לך, תגיד לאבא סליחה, שאתה מבטיח להשתדל להיות טוב בפעם הבאה. אתה יודע, סבא ישעיהו? הוא שכחת משהו. מה? לאחל לי שנה טובה. שנה טובה ומבורכת. להתראות, חמודי. איזה ילד חמוד. אני הולך להתכונן. שמעוני, היה לי עונג בלתי יתואר להיות לידך. ממש היה חוויה בלתי רגילה. שיהיה לך גם שנה טובה. תודה רבה לך, סבא ישעיהו. תודה לך שלימדת אותי המון דברים. שיהיה לך חג שמח. להתראות. אם כן, ססי, ראש השנה בפתח, התחלה חדשה, שנה חדשה. יש לי הרבה הכנות לעשות לפני שאני הולך לבית הכנסת. אני מחזיר את השידור אליך. שמעוני, תודה רבה לך. ובכן, צופים יקרים, ראש השנה עומד בפתח.
וזהו הזמן לחשוב על כל מה שעברנו השנה ולבדוק את עצמנו. איך אנחנו יכולים להיות טובים יותר בשנה הבאה? בקשו סליחה, שלחו גלויות. אל תשכחו לשמוע את השופר. תודה שצפיתם במהדורה מיוחדת לכבוד ראש השנה. שלום, עד למועד הבא, ולהתראות.